הרגתי שלום כולם, אותו. כאן עומר, היום אני ואיתי, כאן עומר ואיתי, נכון, ואנחנו בפרק הראשון שלנו בדרבי טווינס, כן, שלום. אז אנחנו, סתם, עכשיו אנחנו עושים פרק קצר על חוק בישראל, נראה טיפה, לא יודע, עזבו, זה שרפקיט PvP טוב מאוד, אני די אוהב אותו, יש בו הרבה דברים שווים, אני ממליץ לנסות. אז אם אתם רוצים, תמיד יכולים להיכנס פאק, יו, הייתי בלוק אחד, פאק. אז כן, אם אתם תמיד יכולים להיכנס פה והכל. כן. לול. צד שראיתי מקודם זה היה וולצ'ור, שהוא עולה נראה לי 450 קוינס, משהו כזה. זוז פפר. פפר, היה לידך מישהו ולא הרבסת לו? אני רוצה להרביץ לאורי. אורי למטה, אני מרביס לו. לא, אל ת... זוז, אורי שלי, אורי לא שלך, אורי שלי. אורי שלי. שיט, אורי לא פה. רגע, שיט, הנה אורי. אין לי דרך לצאת מפה. אורי פה והוא שלי עכשיו. לא, אורי, אני רוצה אותך. אני רוצה להרוג אותך. כן, זה יהיה נחמד. מי הכי הכי מפגר? צ'יקן. אבל זה לא כמה תרנגולות שאני רוצה. זה כמה תרנגולות שאני רוצה. עזוב אותו, הוא רק שלי. טוב. אורי! ייי, העפתי את אורי למעלה! אתה נתפוס באורי? תפוס את האורי. תפוס את האורי מחמדה. כן. אוי שיט, סורי דורי. אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא. תפוס את האורי, מחכה. נחמד. תמשוך אותו אליי. תמשוך את אורי, מחכה אליי. באמת אני מחכה פה. וומבו! לא. את כמות ההאקים שיש לנו. סתם. אתה לא יכול לקחת לשניותיים. הוא לא יכול לקחת לשניותיים. יפה. אבל אני עכשיו ב-PvP עסוק להרוג איש אחד מסכן ועלוב שהוא בטח יהרוג אותי עכשיו. הרגתי את שי. לא, הרגתי אותו. למה? יו, זה קומבו. תראו איזה האקרות. הוא פשוט לא מת בתוך הלמה.
זהו, הרגו אותי. יופי, איזה באמת. האקר? אני אלך לנינג'ה סטייל. אני אהיה פיירו. פיירו יריתי סטייל. עליך. נינג'ה זה יותר טוב. צ'ארלי. האמת שאני מעדיף פיירו. וקפיצת נינג'ה. יאללה בוא שי. לא שי. מי זה פה הנובי? כן, אתה אתה נובי. או אני? מציינים 5 דקות. לול. מה? מה? הרגתי את... לא הרגתי. אז איך הוא ברח? הוא מגיע לך קפץ. גלעד. טוב. אני עושה סטומפ נינג'ה. אוריקנינג. בא לי להרוג אותך. אבל שי הרג אותי. וואו, תראו אותו איזה האקר. תראו מגניב. יאללה אורי, תראה אותו, תיתן לו באג. תראו איזה האקר סריח. קבלו כמוהו. האמת אני פיירו, אבל לא משנה, הוא עדיין האקר. עומר זה אתה? עומר. זה אתה? שם? כן זה אתה. הנה עומר 1211. עומר אל תהרוג אותי. אל תהרוג אותי. לא תהרוג אותי. תהורג אותי. תהורג אותי. תהורג אותי. תהורג אותי. יש! טוב, נו, תהרוג אותי בחזרה. ליינס. טוב, אז לי יש רעיון גם טוב. אם אתה כל כך רוצה. איפה אתה עומר? עומר, הנה אתה. אין לו הרבה סיכויים. היי. יש לי פוש ללאבה. תודה, קוויק. שלו. קוויק! בתוך הלאבה. זה לא קוויק, זה וואן. אתה רוצה וואן וואן או וואן וואן? בוא. מה, הרגת אותי בשניות. רוצה אני... פיירו. תראו איזה האקר, אפילו הוא לא היה מושפע מהחטא שקורה פה. תראו גם כמה הוא... עכשיו זה... יו, זה האקר, כמה הם מורידים בחיים אחד? חיים אחד. בהרבצה אחת. מכה, הרבצה, אותו דבר. לא, זה מכה. אבל זה הרבצה... לא, אבל זה מכה. קבלו אותה והתבדי איזה האקר. סריח. האקר סריח. יפה, המצאת המילה האקר סריח. טוב, אז בשמננו אז נחזור בפרק הבא של... דרפי טווינס! דרפי טווינס!